איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חנרי חנה מאתר בונים בית, והיום אנחנו הולכים לדבר על ההבדלים בשלבי הבנייה בין בנייה מתקדמת, הייטק, לבנייה רגילה. אתם שאלתם, סחבק מביא לכם את השטח, אז תהנו, סרטון של 2 חלקים. היום, מחר לא יצא, יום עצוב מחר, אנחנו נעשה הפסקה, אבל אנחנו נוציא את זה ביום חמישי בערב, אז אתם הולכים ליהנות, כמובן, אם יש לכם שאלות, בתגובות, ואם אתם לא מכירים אותי, שמי תומר חנרי חנה מאתר בונים בית, כאן כדי שתתחילו ותסיימו את פרויקט הבנייה בהצלחה, סרטונים יומיים כאן בערוץ, קבלנים וספקים מומלצים באתר הכי טובים שיש, כאלה שאנחנו בודקים ומקבלים מאיתנו את התו איכות, תקציבים, ליוויים, הכל יש לכם באתר, תרגישו חופשי, אנחנו כאן עבורכם, ותהנו, אם עדיין לא נרשמתם כאן בערוץ, זה הזמן, תלחצו לפעמון, כדי שתקבל את הסרטונים היומיים שלנו ולהצליח בפרויקט הבנייה או השיפוט שלכם, אז תהנו. תודה רבה לכל מי שענה לי על הסקר, אתם הולכים להתפנק ובגדול, באמת תודה, ריגשתם אותי, היה כיף לקבל את התגובות מכם, אין עליכם. זהו, חברים, אז תהנו. נתחיל. אתמול, סליחה, לא הוצאתי סרטון, לא הספקתי חברים, להתנצל. מתחילים. Feeling in my bones, I can feel it in my veins. Hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've lost. I was down but things are looking up. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. אח שלי. איפה אתם אנשים? איפה אתם? אתה לא פרייר בכלל, זאביק, תעמיד, הקרב, המצות, וזה, עניינים. לאט לאט. עקב לצד אגודל, אח שלי, לאט לאט. איפה אתם אנשים? איפה אתם? אתם ביקשתם, ואנחנו פה, בנייה מתקדמת, מייטק, זאביק צ'יבוטרו, קבלן בבנייה מתקדמת, 2 בתים, חבר'ה מהקהילה, אחלה אנשים. אחלה אנשים, חבר'ה מהקהילה. 2 בתים, 300 מטר? מה ככה? כל בית כמעט 300 מטר. אוקיי. דו, במרכז, 1 עם בריכה, 1 2 קומות, 1 3 קומות, 2 עם מרתפים. באנו לדבר קצת על תהליך הבנייה בבנייה מתקדמת. זהו, בדיוק, אתם שאלתם מה ההבדלים בין תהליך בנייה בבנייה רגילה לבנייה מתקדמת. לא שונה מאוד, אבל שונה. שונה. ובואו נראה למה. אוקיי, אנחנו פה בבית שהוא בשלב תשתיות, מתקדם, תשתיות, כמעט סיימו את כל התשתיות. אז מה בעצם ההבדלים המהותיים? ואתה בונה גם בנייה רגילה וגם מתקדמת. נכון, אז בואו נתחיל מהשלב שסיימנו את הרצפה, שזה בעצם רצפת הבטון, שהיא בעצם כמו כל בית. נכון. פה בעצם אנחנו מחליפים את השיטה מבנייה קונבנציונלית לבנייה מתקדמת. בשיטה הקונבנציונלית, לצורך העניין, היינו בונים את המעטפת, את הקירות, את המחיצות. קבלן השלד היה יוצא החוצה, היה הולך, מסיים את העבודה, ואז היו נכנסים שאר הבעלי המקצוע, כדי להתחיל את מערכות התשתיות וכל מה שקשור לכל האבזור של המבנה, חשמל, אינסטלציה, שואב אבק, חימום תת-רצפתי, מצלמות, אזעקות וכו'. בבנייה מסורתית. זה בבנייה קונבנציונלית, מסורתית, רגילה. מתחרים על הבית. שוברים את הבית מחדש. כאן אנחנו קצת בתהליך שונה. אוקיי. אז בעצם אנחנו באופן עקרוני, קודם כל מתחילים להרכיב את הקונסטרוקציה. זאת אומרת, סיימנו מרתף, סיימנו רצפה, סיימנו רצפת קומת קרקע, סיימנו חגורות היקפיות על כל מעטפת המבנה. כן. אוקיי? זה חגורה שהיא בעצם לצורך איתום. איתום, נכון. וכרגע הבית מוכן להרכבת של הקונסטרוקציה. ואז מתחילים קונסטרוקציה. אז אנחנו רואים פה את הרכבת הקונסטרוקציה. שפה במקרה הזה היא של מייטק. היא של מייטק, פלדה דקת דופן. במקרה הזה זה בית שהוא קצת מסובך, עם חללים כפולים, אז יש גם התערבות של פלדה מקצועית, פלדה כבדה. כן. אפשר לראות אותה גם פה.
וגם פה, בגלל נושא של עומסים ובגלל נושא של מפתחים. אז שילבו פה IPN'ים וכאלה? יש פה AGA'ים, יש פה RHS'ים, יש פה כל מיני דברים. כמובן שכל המערכת של הפלדה הכבדה מוטמעת בתוך מערכת השלד, והיא חלק מהתוכניות ההנדסה, ולא רואים שום דבר ממנה. מייטק עושים לי את ההתאמה? מייטק עושים את ההעצמה, מייטק עושים את הסינכרון, מייטק עושים את התוכניות של הפלדה הכבדה לביצוע. מייטק לא מספקים את החומר כמו שמספקים את השלד פדד, הפלדה דקה דופן. את הפלדה אנחנו רוכשים אצל ספקים אחרים, מביאים את המסגר ועושים בעצם את שילוב העבודה ואת הסינכרון. אז הם מספקים רק את הפלדה דקה דופן מייטק. נכון, מי שבסוף מגיע לבדוק את הפלדה, גם הדקה דופן וגם הפלדה המקצועית, זה המהנדסים של מייטק. אוקיי? אוקיי. אז אנחנו בשלב... אגב, מי שרוצה ייעוץ במייטק, הם נמצאים בבונים בית, המספר טלפון מופיע פה על המסך, אז תרגישו חופשי, אנשים נפלאים שם, ותהנו. אוקיי, אז... סיימנו בעצם את מעטפת המבנה בקונסטרוקציה. אנחנו כרגע רואים כבר שלב יותר מתקדם, אבל אנחנו ממחישים קודם כל את השלב הראשון. מעטפת של מערכת כל המבנה פלדה, מחיצות פנים, שחלקם אתם כבר רואים מחופים בגבס, במקרה הזה גבס אדום, חסין אש, גבס כפול. ברגע שסיימנו את ההרכבה של הפלדה, אנחנו מרכיבים את התקרות ביניים, שאתם רואים אותם פה, אלה התקרות ביניים. אם יש קומה שנייה, אז כמובן עולים לקומה השנייה, גומרים לעשות את התקרת ביניים, התקרת ביניים, יוצקים אותה, כל מה שצריך. יציקה רגילה? יציקה של 6-7 סנטימטר בטון, שזה בעצם משמש לנו כקופינג ליציקה, כמדרך. הבנתי. היום המערכת של הבטון היא המערכת הכי נכונה לבנייה, כי בעצם מה שאנחנו יוצרים, אנחנו בעצם יוצרים מקדם אקוסטי מאוד גבוה. יש פתרונות אחרים, גם עם לוחות, דרך אגב, גם עם לוחות של איתום, גם עם לוחות של פייבר צמנט ודברים כאלה, שמבחינה הנדסית הם טובים והם ראויים, הם פחות טובים מבחינה אקוסטית. אוקיי? במכרז קבלני, בשלד מתקדם, בבית של בנייה מתקדמת, אותם קבלנים, אם אני סוגר איתום, חשמל, אינסטלציה, קבלן, שלד, אותו דבר בדיוק? אותו דבר. אוקיי. אותו דבר, אין שוני, ובעניין הזה אין משמעות. אוקיי. סיימנו לעשות את התקרת ביניים, שאתם רואים אותה פה, מרימים את המעטפת של הקומה השנייה. כל המעטפת של הקומה השנייה, במקרה הזה אתם רואים בית משולב עם גג שטוח, שזה הגג פה למעלה. ותקרה כפולה. יש פה חלל כפול, ויש פה בחלק השני, אתם רואים בכלל תקרה של גג רעפים. נכון. זאת אומרת, יש פה שילוב של שתי גגות, זאת אומרת, אין מגבלה מבחינת הגגות, סוגים, תכנון אדריכלי, בעניין הזה, כל אחד כאהבת נפשו ולפי החלום שלו והתקציב. סיימנו את המעטפת, אנחנו יוצאים החוצה וסוגרים את הלוחות איטונג. או לוחות אחרים. פה במקרה זה איטונג, אבל זה יכול להיות אקווה פאנל או דנס גלאס. יכול להיות אקווה פאנל, יכול להיות דנס אלמנט, גם פה אתם רואים שילוב של שתי לוחות, גם פה יש דנס גלאס עם שילוב של איטונג. אוקיי, למה משמש פה הדנס גלאס? חיפויים מקומיים של נקודתיים, שאנחנו צריכים בעצם לחפות אותם. אנחנו לא משאירים מעטפות של מסגרות, אנחנו לא משאירים אותם חשופות, אז פה לא רצינו לאבד יותר מקום. מבחינת האיטונג, האיטונג הוא 5 סנטימטר, יש פה עיבויים לצורך תריסי גלילה ותריס נעשה וכל מיני דברים כאלה. גם אם אנחנו עושים עיבויים, שימו לב שהעיבויים האלה הם מקונסטרוקציית גבס רגילה, שימו לב שפה אנחנו מטמיעים לוחות עץ על מנת שיהיה אפשר לחבר, והמלצה תמיד שלי, 50 סנטימטר ראשונים, פשוט לצקת אותם, כדי שהבסיס של הקירות האלה יהיו חזקים. אתם רואים פה ויטרינה של 8.5 מטר אורך, פרופיל מינימל, ויטרינה מאוד מאוד כבדה, שתקבל עומסים, ואנחנו לא רוצים שתהיה פה איזושהי תעודה של מערכת הקירות, מבחינת כל המערכת של האלומיניום, שהיא שוקלת טונות. כן. טוב, אני לא מדבר על הבריכה כרגע, ויש פה גם בריכה, וזה רגיל, אבל סיימנו את השלד, סיימנו את ההרכבה. סיימנו את השלד, סיימנו את ההרכבה, התחלנו לסגור את הלוחות מבחוץ. אוקיי. במקרה הזה לוחות של איטונג, אם אנחנו עובדים עם לוחות של דנס אלמנט, אם אנחנו עובדים עם לוחות של אקווה פאנל, מתחילים מבחוץ. כולם אנחנו מתחילים לסגור את כל הבית מבחוץ. עדיין לא הכנסתי חשמלה ואינסטלטור. לא הכנסת כלום, הכנסנו רק מעטפת חיצונית לבית, וסוגרים את כל המחיצות הפנים של הבית, צד אחד.
צד אחד בשתי לוחות גבס, צד אחד. זאת אומרת, ברגע שסיימנו את המערכת הזאת של החיפוי החיצוני ושל החיפוי הפנימי של הקירות פנים בלוחות גבס, אנחנו בעצם אמרנו לחבר'ה, אנחנו מוכנים לקבל את כל הנושא של התשתיות. חשמל, אינסטלציה, יש פה תשתיות בבית הזה בלי סוף. בלי עין הרע. אז אנחנו כבר יכולים לראות תשתיות של חשמל, אנחנו יכולים לראות צנרת, איך צנרת חשמל אמורה להיראות, היא יושבת מאוד מאוד מסודרת, שאלות, מעוגנת, הכל יש סגור, משמעות גם לצבעים. מעוגנים, כל צבע יש לו את הבעל הבית שלו. שואב מרכזי. יש פה מיזוג שכבר מוכן, אוקיי. יש פה שואב אבק מרכזי, שאתם רואים כרגע את כל האזור של הביטונים שלו. אז אתם יכולים לראות את זה. זה הבעל הבית הגדול, אחמד מסאווה. זה קבלן הגמרים שלנו. לא פרייר בכלל. אחי, מאז שהכרתי אותו עלה 30 קילו. עושה איתנו פה את כל הגמרים, יד ימיני כמעט 15 שנה. וואלה. מאז שבנינו את הבתי ספר, עושים פה את הגבס, את הגמרים, את כל מה שצריך. איך אתה מכניס פה את הבעלי מקצוע? טור מקביל? מה קורה בבנייה מתקדמת? תראה, בגדול אין בעיה להכניס אותם באופן מקביל, כי גם אפשר לעבוד, בגלל שהבית הזה הוא 3 קומות, אז אפשר גם לחלק את העבודה. אוקיי. תמיד עדיף שהאינסטלציה תיכנס ראשונה, כי באינסטלציה הוא קצת יותר מוגבל מבחינת שיפועים, מערכות וכל מיני דברים כאלה. חשמל תמיד יודע מאיפה ללכת, מיזוג תמיד יודע מאיפה ללכת, שואב אבק גם כן אין לו שום הגבלה. מה ההבדל לבנייה רגילה? מאיזה בחינה? מבחינת התשתיות. תשתיות אותו דבר. מבחינת חשמל אינסטלציה, זה אותו דבר. רק שאין פה חציבות. אין לך חציבות. אנחנו יכולים לראות, בואו נראה אם יש לנו איזשהו קיר פתוח. אתה יכול לראות פה צינור 3 צול שעולה כצינור אוויר, עולה עד למעלה. החיתוכים האלה ייסגרו בפלחים. אתה כבר יכול לראות פה את ההכנות. החציבה היחידה שמייצרים זה חציבה שהיא בעצם רק להיכנס לתוך חלל הקיר. כל שאר הדברים, אין בעצם שום חציבה שנדרשים לעשות אותה. גם פה כבר בחלק מהמקומות, יש כבר תשתיות שהן בתוך הקיר, שהן מוכנות לפתיחה, למתי שבעצם יגיע החשמלאי ויפתח אותם. אוקיי. פה אנחנו בעצם, אמרנו שבמערכות פנים אנחנו סוגרים צד אחד, לוח כפול. אז לצורך העניין, נניח שסגרתי את הלוח בצד הזה, הייתי כבר יכול לפתוח מבעוד מועד את הקופסאות שלהם, אבל בשביל לפתוח מהצד השני אני צריך לסגור. אוקיי. אז אנחנו סוגרים את הצד השני ואז פותחים. במקומות האלה אפשר לפתוח אותם אונליין ממש אחרי הסגירה, וזה מאוד מאוד פשוט. אוקיי, אז עוד פעם אני שואל, שאנשים יבינו, מה השוני האמיתי בבנייה מתקדמת מבחינת השלב? תראה, בגדול... יכול לעבוד במקביל, שאתה יכול... 1, אפשר לעבוד במקביל. 2, אין חציבות. אפשר לראות שהקונסטרוקציה מוכנה עם חורים בכל המערכת שלה עד למעלה. זאת אומרת, יש גם באופן אנכי וגם באופן אופקי. אתם יכולים לראות צנרת שעוברת בתוך הקיר. תתארו לכם, קחו את הצינור הזה לצורך העניין, ותחשבו שבבנייה קונבנציונלית היינו צריכים להכניס אותו לקיר. אנחנו פשוט חוצבים את כל הקיר עד למעלה, עד שבעצם אנחנו מגיעים לנקודה שאנחנו צריכים להגיע. מרתף זה מרתף, זה רגיל? מרתף זה מרתף. אתם יכולים לראות פה הכנה של מרכזייה, שהיא עוד לא גמורה, אבל אתם יכולים לראות את ההכנה שלה. אתם יכולים לראות הכנה של ניאגרה הסמויה, שבעצם פה הולכת לקבל יציקה, מותאמת ללוחות. עוד מערכות שעדיין לא מוכנות בתהליך העבודה, אבל אתם יכולים לראות אינטרפוצים. תחשבו שאת כל הדברים האלה, אם היינו עושים את זה בבנייה קונבנציונלית, היינו פשוט חצבים, בלי סוף. אז כמה זמן בעצם לוקח בפועל לחשמאי ואינסטלטור? תראה, חשמלאי כרגע עובד פה על הבית הזה, שזה בית של 3 קומות. משהו כמו שבוע ימים, הבית הזה מבחינת גמור. שבית כזה בבנייה קונבנציונלית, 1.5 שבועות. לפחות. כן. פה שבוע ימים, כולל השחלות, כולל חיווטים, אתה יכול לראות שכבר כל המערכות מבחינת חיווטים וחוטים, הכל מושחל כבר. המלצה שלי לתת בהנחיות של המפרטים הטכניים שכל החוטים יהיו 2.5,
זה כבר כסף קטן. טיפה, מייקר אבל שווה. טיפה מייקר, שווה, זה גם פותח אופציות עתידיות לכל נכון. מיני דברים אחרים שבעתיד הלקוח ירצה אם וכאשר. אז סיימנו פה. סיימנו פה, ועכשיו התחלנו בעצם, אחרי שסיימנו תשתיות, בודקים מערכות, לחץ, מים, הכל, מכניסים בידוד לקיר, אתם רואים פה בידוד, צמר זכוכית, 12 קילו למטר קוב, 15 סנטימטר, במקרה הזה זה צמר של 5 סנטימטר, אנחנו מכניסים 3 שכבות לתוך הקיר, אין לי פה כרגע קיר חשוף להראות לכם, זה נותן גם בידוד טרמי, גם בידוד אקוסטי. אם אני רוצה להגדיל את האקוסטיות, אני מגדיל את זה, אתה מגדיל את הדחיסות. אוקיי. כן. פחות קריטי במחיצות, במעטפת החיצונית, יותר קריטי אם אתה רוצה ללכת, אז יותר קריטי במחיצות פנים, במעבר בין חדרים, אפשר להגדיל את הדחיסות ל-24 או 36, תקבל בידוד אקוסטי יותר גבוה. במעטפת החיצונית אנחנו דווקא לא רוצים אותו דחוס, כדי להשאיר חללי אוויר. אנחנו עושים אותו 12, מה שחשוב זה בעצם לנפח את כל חלל הקיר בבידוד. במקרה שלנו, קירות של מייטק זה 15 סנטימטר רוחב, את כל ה-15 סנטימטר אנחנו שמים בידוד עליו, לפי שכבות. הבידוד הזה יודע להגיע ב2 צול, שזה במקרה הזה, הוא יודע להגיע גם ב3 צול, הוא יודע להגיע גם ב4 צול. אוקיי. תלוי מה יש אצל הספקים השונים. אוקיי. אם בבנייה מתקדמת, כמה זמן לקח כל שלב התשתיות פה? שואב אבק מרכזי, אינסטלציה, חשמל, מיזוג. שואב אבק מרכזי יום אחד פה, יום אחד, מיזוג 3 ימים. משהו חשוב שצריך כן לאפיין אותו לגבי לוחות הזמנים והבדל מהותי בין השיטות, זה נושא של תקרת הביניים. בבנייה קונבנציונלית יצקת תקרת ביניים, אתה לא יכול לעבוד פה כמעט 20 יום. נגעת על פי נסעת, תקן. יש את העמודים, את הרגליים. ועד שהבטון מגיע למרקם התקשות מסוים, אתה לא יכול לפרק את הרגליים. פה יצקנו את זה אתמול, לצורך העניין, למחרת אנחנו עובדים פה, אין שום רגליים במהליך היציקה. הקונסטרוקציה של מייטק היא בעצם זאתי שמחזיקה, היא בעצם ההנדסה. היא מחזיקה את הבטון ואת כל העומסים. לצורך העניין יצקתי אתמול, מחר אני כבר יכול להרים את הקומה השנייה, ולהכניס לפה בעלי מקצוע, שכבר התחילו חשמל ואינסטלציה ותשתיות, מה שבבנייה קונבנציונלית לא קורה. לא קורה, אנחנו לא יכולים לאפשר, כי יש כל 40 סנטימטר רגל. מבחינתך כקבלן זה חיסכון אדיר. בזמן, זה חיסכון וגם אדיר. ביעילות. יעיל, אנחנו רוצים יעילות, אנחנו רוצים מה שנקרא לקצר את לוחות הזמנים, אז זה אחד מהפרמטרים המהותיים בקיצור של לוחות זמנים. הבנתי. כנ"ל את התקרה העליונה. בהנחה והגג הזה היה גג שטוח קונבנציונלי, בכלל מסובך, כי זה כבר היה נדרש פה מגדלי אקרו ופיגום אקרו, כי זה לא פיגום רגליים שיודעים לעשות אותו בצורה רגילה. גם שם היינו נדרשים לזמן לא קטן, בגלל שפה כבר המפתחים הם הרבה יותר גדולים, והגובה הוא שונה, אז היינו צריכים בעצם לחכות עוד יותר זמן, על מנת להתחיל לעבוד בקומה העליונה. הבנתי. גם הקומה העליונה, יצקנו את הגג הזה, יום למחרת אפשר לסגור גבס, אפשר להתחיל תשתיות, אין לנו שום עיכוב שקשור ללוגיסטיקה ולמה שנקרא לחכות לבטון, שיתייבש. הרבה יותר יעיל, הרבה יותר יעיל. הרבה יותר מהיר, הרבה יותר יעיל והרבה יותר מהיר, בהחלט, זה חיסכון של זמן. תחשוב שזה שבועיים, והקומה למעלה זה שבועיים, אנחנו כבר חסכנו חודש מלוחות הזמנים של פרויקט רגיל. לגמרי. אז סיימנו פה את התשתיות, אז ניגשים כבר לשלב הריצוף. במקרה, יש לנו נעבור. בית זה, אבל, חברים, זה יהיה בפרק הבא, אז תעקבו, פעמון. טינג טינג טינג. ביי.